ערב טוב. קודם כל, תחזקנה ידי כל העושים במלאכה. הבנתי שהערב היום מוקדש לשירה העברית בשבת באיטליה לכבוד שיום העלאת החומר לפרויקט בן יהודה, פרויקט של אורי פרידמן, באירוע משמח. זה חשוב. התפילה העברית בספרד היא נש. נש גדול. נש גדול שהיא הייתה. התפילה העברית בספרד היא נש. היא נש גדול, היא נש גדול שהיא קרתה, והיא נש גדול שהיא הצליחה להגיע אלינו אחרי שהיא כבר כמעט נשכחה לגמרי. המשורר אברהם בן יצחק, אחד מגדולי המשוררים המודרניים בעברית, אמר על השירה הזו, זה היה רנסנס העברי. ביסוד כל היצירה הזו עמדה הקדושת חיים חדשה. והחוקר הגדול, עזרא פליישר, כתב, בספרד נקבע בין מרכיבי המציאות הרוחנית היהודית מקום לגיטימי וגם נכבד ליופי, להדר, לסדר, להרמוניה, לסגנון. כל אלה ערכים שהיהדות מעולם לא התייחסה אליהם בהערצה מופלגת. כשמדברים על נס, אנחנו יכולים רק לנסות לתאר את הנסיבות ההיסטוריות והחברתיות שגרמו לנס הזה לצמוח, אבל כיוון שזה נס, אנחנו נתפוס רק את אפס קצהו. ובכל זאת, בניסיון לאפס קצהו על קצה המזלג, בספרד, במאה ה-11 וה-12, צמחה אריסטוקרטיה יהודית. האריסטוקרטיה הזו הייתה מעורבת באריסטוקרטיה הערבית מוסלמית, אבל היא גם דאגה, המיקרופון עדיין נופל, אבל היא גם דאגה לטפח תרבות יהודית מקומית. תרבות חצרנית עובדת ככה ששר עולה לגדולה והוא מקים חצר. לחצר הזו הוא מזמין אנשי רוח, משוררים, מדענים, והעבודה שלהם הופכת להיות מופת לנדיבותו ולשמו הגדול של אותו השאר. כדי להבין מהי חצר כזאת, אוקיי. בתרבות חצרנית, כל שר עולה לגדולה, הוא מקים חצר, הוא מזמין אליה משוררים, אנשי רוח, מדענים, והעבודה שלהם הופכת להיות מה שמשמל את נדיבותו ואת שמו הגדול של אותו השר. כדי להבין מה זה חצר כזו בספרד, יש לנו גם תמונה, אבל צריך לדמיין את התמונה הזאת על רקע של ימי הביניים. כלומר, בעולם שהאדם עדיין לא גמר לכבוש. כשאתה יוצא למסע לעיר הקרובה, אתה אולי בסכנת חיים. לצאת לטבע, נאמר, זה לא איזה דבר רומנטי, זה מעשה מטורף. ובאמת בשירה העברית בספרד אין לנו שירי טבע. יש לנו שירי גן. והגן הוא הטבע שבתוך החצר. החצר היא ההפך הגדול מכל התאו ובואו שנמצא שם בחוץ. החצר היא מקום מעודן, מקום תרבותי, מקום מענג. בחצר אתה יכול לשבת באיזה גן יפה, לשתות יין טוב, את היין מוזגים משרתות יפות או משרתים יפים. אתה שומע מוזיקה טובה, אתה נמצא בחברה של אנשים אדיבים ומשכילים. אבל גם בחצר הזו, דבר אחד ברור, שכל היופי המענג הזה הוא רגעי והוא חולף. הוא רגעי והחולף
לא רק בגלל השכנות ששם בחוץ, הוא רגעי וחולף גם בגלל השכנות שבפנים. כי משורר כזה שהוא זמן לחצר, הוא תלוי בנדיב, והנדיב תלוי בשר, והשר תלוי במלך, ואם אחד מהם נמצא באיזה מצב רוח רע, אז כל הקרקע נשמטת מתחת לרגליים. לא במקרה, הכוח השולט בשירי החול מהתקופה הזו, זה כוח עליון שהוא לא האלוהים הטוב והמיטיב, אלא בדרך כלל זה הגורל העיוור, או כמו שקוראים בתקופה הזו, הזמן. ואני רוצה שנראה רגע שיר של משה אבן עזרא, שהוא מאוד טיפושי ומייצג לתקופה הזו. שיר יין אביבי, ידידי, הזמן חודש, וחיו כהיום אחרי מות הערוגות. כלומר, אחרי שהערוגות מתו, הנה באביב הם קמו לתחייה, הניקם השתיו, שתיו בעברית זה חורף, כן? כי הנה השתיו עבר, הגשם חלף עבר לו, הניקם השתיו מימיו, ושמן בתולעת וארגמן ערוגות, תולעת וארגמן הם כמובן הבדים היקרים ביותר, וציצים שחקו בראות עננים, בשחק יגרו מעין הפוגות, כלומר, כשהעננים בוכים, הפרחים צוחקים, ושישים צפצפו על האמירים, והיונות בקול הומות והוגות, לזאת רוצנה, נחיה השמחות בבת קרם, כלומר בקוש היין, ונמית הדאגות, וכך מהזמן יום יתנה לך, ודע כי מתנות כלאי שגגות. כלומר, הזמן הוא נותן לך יום אחד, אבל הוא כלאי, וכשכלאי, קמצן, נותן מתנה, הוא נותן אותה בטעות. טעויות בעגה? אל תגלו. שירה העברית בספרד נוצרה בתוך ההווי הזה, וכשההווי הזה שקע, השירה הזו נעלמה ביחד איתו. קצת מהשירים הדתיים שחיברו המשוררים האלה, שירים שנועדו לבית הכנסת, לתפילה, שרדו במחזורי תפילה, רובם במזרח, מעט גם באשכנז, אבל שירת החול, שהיא גולת הכותרת של כל הדבר הזה, שירת החול שקעה ונעלמה. מאז המאה ה-19, בערך 200 שנה, שהמחקר מנסה לגלות את השירה הזאת מחדש, ועדיין יש לנו עוד הרבה עבודה. המפגש המחודש של המחקר עם שירה נשכחת, זרה ועתיקה, מזמן כל מיני הפתעות. אחת ההפתעות הידועות האלה הייתה בגילוי שאותם משוררים, שהיו כולם אנשים דתיים וכתבו שירים דתיים לבית הכנסת, והיו גדולים בתורה וגדולים במחשבה יהודית, כתבו שירי אהבה, מה שבמחקר אנחנו מעדיפים לקרוא שירי חשק, כתבו אותם לא רק לנערות אלא גם לנערים, ושירים אירוטיים לנערים זה משהו שהשירה העברית ירשה מהשירה הערבית, שבה זה מאוד מקובל, ובעצם נוצר איזשהו איזון בין המסורת לבין תרבות השירה. מה שההלכה אוסרת לעשות, אסור לעשות, אבל מותר לשיר עליו. אני רוצה לספר לכם על אחת מההפתעות האלה, אולי ההיכרות הראשונה של המחקר, עם שיר כזה לנער צעיר, קרה באמצע המאה ה-19, וזה סיפור שלטעמי לפחות הוא די מעניין. המחקר במאה ה-19, המחקר היהודי והתרבות העברית בספרד, העניין של המחקר הזה לא היה ספרותי בלבד. המחקר הזה התעניין בתרבות יהודי ספרד, כי סמלה בעיניו איזושהי יהדות אפשרית, יהדות משכילה, יהדות נאורה, יהדות פתוחה, יהדות שמקיימת תרבות יהודית יצירתית ועדיין מעורבת בחיים הכלליים, האזרחיים.
ומבין כל המשוררים, אולי המשורר ששקרן אותם ביותר, היה שמואל הנגיד. עכשיו, בשלב שאנחנו מדברים עליו, אמצע המאה ה-19, לא היו ידועים שירים של שמואל הנגיד בכלל, שירים שלו נשכחו לגמרי, אבל היו מקורות היסטוריים ששיפרו לנו מי הוא היה. הוא היה גם גדול בתורה, גם משורר גדול, גם המשנה למלך גרנדה המושלמית, גם מפקד הצבא. זאת אומרת שבעיניים של איזשהו משכיל יהודי באירופה של המאה ה-19, זה איזושהי דמות שהיא עירוב של משה מנדלסון והמלך ארתור. זה משהו שלא יאמן. והם נורא רצו להכיר שירים של שמואל הנגיד, והשירים הראשונים שלו שנמצאו, התאימו למשכילים האלה כמו כפפה ליד. אלה היו כל מיני פתגמים מחורזים בחוכמת החיים, בספר שהנגיד קרא לו בן מסלי. בינינו אולי הפתגמים האלה הם לא המיטב בפירתו, אבל המשכילים האלה זה היה נהדר. והנה, בשנת 1850, בדיוק אמצע המאה, קמה שערוריה. המלומד אליקים קרמולי מצא בכתב יד עתיק שיר חשק של שמואל הנגיד, שיר לנער צעיר, וזה גם שיר יוצא דופן, כי הוא לא מדבר על נער יפה רגיל, הוא נער יפה שיש לו גם איזה ליקוי בדיבור, הוא ספטות כזה. ספטות שנחשב חינני, כלומר נער שמדבר עם סה זה מאוד חמוד, אבל זה ספטות שהוא ערבי בעיקרו, הוא לא מדבר עם רש, ערבית יפה כזו, הוא מדבר עם ריין, כמו בעיר רז'ה או בכפר מרר. וקרמולי פרשם את השיר הזה, ולפני שנקרא אותו, אנחנו צריכים רק להיזכר שהריין הזו, ככה הגו ג' רפה ביהדות ספרד והמזרח, עד היום שהולכים לבית כנסת של עיראקים, אומרים שם בערלה ובזמן קריב, ונקרא את השיר הזה, שהוא באמת אחד משירי החשק האינטליגנטיים ביותר, שהגיעו לנו משירת ספרד. היה צבי אילג. אמר, יש לנו פה איזה משחק מחבואים. צבי אילג, שמי הכל. היה צבי אילג, ואנה פנה, עופר, מקוטר, מורדרור ולבונה. כלומר, הנער שמכונה צבי ועופר, הוא מבושם בבשמים טובים. קשתה לבנה את מאור כוכבים. דודי, עלה, קשה מאור הלבנה. עכשיו, זו באמת השוואה נורא יפה. כי מאז שיר השירים, בשירה העברית, וזה קורה גם בשירה הערבית, ובכל שירת העולם, נהוג להשוות את האהוב או את האהובה לאור השמש. אבל לא ככה. הוא אומר, הירח מכסה את אור הכוכבים. אם תגלה אתה מהמחבוא שלך, תשתיר את אור הירח, שזה מה שבדרך כלל עושה לא האהוב, אלא השמש. אמרנו, השמיע קול? אז הנה, השמיע קול. כששש, בלשון רך. לשון רך יש לנו בתנ"ך בספר המשלי, באורך אפיים יפותה קצין, ולשון רכה תשבר גרם. כלומר, הקול הזה הוא מפתה, הוא כל כך מפתה שהוא שובר את העצמות. וישען על שם פה לתור ולשיש בעת בואנה. כאן צריך להיזכר בשיחה של משה רבנו בשני הבוער. אלוהים אומר לו, לך תופיע את העם, משה אומר לו, אני כבד שפתיים, ואלוהים אומר לו, מי שם פה לאדם? באותו אופן גם אתה אל תתבייש להשמיע את הקול העילג שלך, אבל תישען על מי ששם פה, לא לאדם, אלא לציפורים, כי אתה מצפצף. שם פה לתור ולשיש בעת בואנה. כלומר, מתי שהציפורים הנודדות מגיעות אלינו. כאן נגמר הדיבור אל אותו הנער, ומתחיל סיפור בגוף שלישי, שעד כמה שנים מצליח לפרש את השיר הזה, הוא מתאר לנו איך הצבי הזה נעלם מלכתחילה. הוא ביקש לדבר רע, הוא רצה לשרב לי ולגרש אותי.
הוא אמר לי, רע, אבל בגלל אותו ליקוי דיבור חינני שלו, הוא אמר לי, רע. כלומר, כמו שהגו גימל באותו זמן, גא. הוא אמר לי, גא. גשתי אני, ניגשתי אליו כאשר לשונו ענה. ושימו לב, לא כמו שהוא אמר, אלא כמו שלשונו ענה. אפשר אולי להיזכר בפסוק לאדם, מערכי לב, ומאדוני מענה לשון. הוא יש את מה שחושבים ויש את מה שהלשון עונה. ובאותו אופן, חפץ אמור שורה ואמר שוגה, מה שמזכיר מיד השיר השירים, בטנך ערמת חיטים משוגה בשושנים, וחפתי ניירתי אל אותה בטן שוגה במו שושנה. עכשיו השיר הזה הוא יוצא דופן, אבל צבעים מלגים כאלה לא היו לגמרי יוצאי דופן, בגלל שהליקוי דיבור הזה היה חינני, בחצרות של האצילים הערביים ממש טיפחו את ליקוי הדיבור הזה של נערים צעירים, ולכן גם אולי מותר לנו לחשוב שהצבי לא באמת שרב לו בפירוש, אלא שהיה לנו כאן איזה משחק חיזור קוקטי. הוא שרב לי, אבל דווקא באותם מילים שבליקוי הדיבור המסוים הזה ישמעו כמו הזמנה. אבל כיוון שיושב איתנו הרב דן אלמגור, והוא כבר לימד אותנו שהמילים הנכונות של השיר הם כשהיא אומרת לו, לזה היא מתכוונת, לזה היא מתכוונת כשהיא אומרת לו, אנחנו נשיר את האפשרות הזו מהפרק, ונשים לב שחוסר הנוחות שהאפשרות הזו עשויה לגרום לנו, היא חלק מהפער התרבותי שאנחנו צריכים להכיל. שאנחנו ניגשים לקרוא שירה מלפני 1,000 שנה, וחוסר הנוחות הזו שלנו, והפער התרבותי הזה שלנו, הוא ממש שום דבר לעומת מה שהיה לחכמים האלה שמצאו את השיר הזה לפני כ-170 שנה. קרמולי, אותו קרמולי שראינו את התמונה שלו קודם, פרשם את השיר הזה בכתב עת שנקרא דר אוריינט, המזרח. אתם רואים את הכותרת הגרמנית הזו מלמעלה. שטמל דש מדשן, נערה מגמגמת. כלומר, ברור שזה לא שיר לנער. הנערה משולה לצבי, הצבי הוא זכר, ולכן מותר לדבר על הצבי הזה בלשון זכר, גם כשהכוונה לנערה. גם זה היה יותר מדי, ובאמת צריך להבין שזה היה יותר מדי בשבילם. האנשים האלה לא ידעו ששמואל הנגיד חיבר שירים אירוטיים, הם בטח לא ידעו שהוא חיבר אותם גם לנערים, והם גם היו כולם אשכנזים, אז הם לא ידעו מה הקשר בין רש לבין גימל, אז הם לא ידעו שרע, שאומרים אותו רע, נשמע כמו גא. החל מהפרשום הזה התחולל פולמוש ארוך, במשך יותר מ-20 שנה, כל מלומד שכתב משהו על שירת ימי הביניים היה צריך להגיד מה דעתו על השיר הזה. וכמו שמלמדים אותנו הפסיכולוגים, התגובה הראשונה לטראומה היא הכחשה. יהודה לייבדוקש, 1853, מייר לכתוב, שיר אחד המיוחס לו, הפיץ החכם רבי אליקים קרמולי במחברת אוריינט, אכן, רחוק מליבי להאמין כי הנגיד חיברו, ואם גם נזכר שמו עליו, בכתב יד. כתב יד כתוב ששמואל הנגיד חיבר את זה, אבל אני דוקש אומר לכם את האמת, ולא יכול להיות. אין דבר כזה. כמה שנים אחר כך, שאול יצחק קמפ. בהקשר אחר, אתם רואים את ההערה בהתחלה. אגב, הם כולם כתבו דברים אחרים על שירת ספרד, אבל היו צריכים להתייחס גם לסוגיה הזו. אגב, אנו מסכימים עם דוקש באומרו רחוק מליבי וגומר, ואם כן, הרי שאנו עוסקים פה באלגוריה, אולי כלפי אחד ממתנגדיו של הנגיד. זאת אומרת, אם זה כן של הנגיד, זה בטח לא באמת שיר לנער מגמגם, אלא נערה מגמגמת, זו אלגוריה. עכשיו, אלגוריה למישהו עילג, אולי הכוונה למסורר, שהלשון שלו לא צחה כל כך, ואכן אימץ את הרעיון הזה, אברהם גייגר,
מייסד היהדות הרפורמית בגרמניה. עברו כמה שנים מאז, אתם רואים, בינתיים גייגר הספיק ללמוד משהו שאנחנו לא הכרנו, שהחכמים הקודמים לא הכירו. התפרשמה עדות של משה אבן עזרא על זה ששמואל הנגיד ובן דורו הצעיר, העני והחולה אבן גבירול היו משוכשכים, והשכשוך הזה בין שמואל הנגיד ואבן גבירול היה לטענתו המפתח להבין את הפיר הזה. הוא כתב את זה בגרמנית, תרגמתי לכם את זה לעברית, אבל צריך לקרוא את זה עם קצת מבטא גרמני. שיר אחד, המיוחס לשמואל הנגיד, יגיע לשיוע האמיתי אם יותר לו להתפרש על עודות גבירול. כאשר עליו הוא שם ללאג כמגמגם, אין מדובר בפגם טבעי. אין זאת אלא שהשיר מוכיחו על דרך ביטויו, שהיא מגושמת וחשוכה. עברנו כבר מרחק די גדול מאותו צבי לג לשיר אלגוריה לאבן גבירול שהלשון שלו מגושמת, אבל מי שעלה על כולם זה שניאור ז'קש בשנת 1872. שניאור ז'קש קודם כל כותב שיכול להיות שהשיר הזה הוא באמת שמואל הנגיד, השפה שלו מתאימה למה שהכרנו משמואל הנגיד באותם פתגמים מחורזים, אבל רחוק היה הדבר גם מליבי להאמין, כי חיברו הנגיד על דבר עלמה שרלה לשון עילגים. כי מלבד כי רחוק רחוק הוא הדבר מלהאמין שהתעשק רבנו הנגיד זכר צדיק לברכה באבלים כאלה, הנה כל השיר הוא מדבר בלשון זכר ולא בלשון נקבה כאשר יראה הרואה. קודם כל צריך להגיד שהעברית של שניאור ז'קש היא פשוט לנשק את האצבעות. אבל אחרי ששניאור ז'קש מתיר לנו להאמין שזה שיר של שמואל הנגיד, הוא פשוט בא ומתקן אותו. כי מה זה צבי עילג? ב-24 ספרים של התנ"ך מישהו ראה פעם צבי עילג? אין צבי עילג, אין חיה כזאת. מה שיש לנו זה צבי דילג, לא קראתם שיר השירים? אבל נפלאתי מאוד על ארבעת החכמים המעוללים הנזכרים כאן, איך לא ראו כי טעות סופרים דמוכח יש כאן. כי במקום צבי עילג צריך להיות דילג. והמייחש עילגות לצבי או לאופר, הוא בעצמו מדבר בלשון עילגים. מלבד זה, הנה שני הבתים הראשונים של השיר הזה. הם המיוסדים על הכתובים, כל דודי הנה זה בא, מדלג אל ההרים, דומה דודי לצבי, מעתה השיר הזה כולו אומר כבוד, ולא התולים עמדו. את כל הכבוד לעברית של שניאור ז'קש. דרך אגב, הוא לא רק הבין שזה לא עילג אלא דילג, הוא יודע לתקן את כל השיר בהמשך. צריך קודם כל להגיד שזה באמת יצירתי, זה באמת חכם, אבל העילגות של הצבי היא עיקר השיר, אז התיקון הזה, מה לעשות, אנחנו אוהבים אותו, אבל הוא לא מחזיק. מכאן ואילך, לא נקרא את הכל, אבל ז'קש מלמד אותנו שאותו לשון רך, שפשף בלשון רך, לא מדבר על עילגות באמת. זה היה מישהו שביקש נדבה משמואל הנגיד, שהיה נדיב גדול, והוא ביקש את הנדבה הזו כמו שצריך, כיאה בשפה עדינה, ברכות, לא בתקיפות, ולא רק זה, הוא מצפצף, זאת אומרת שהוא כנראה דומה לציפור, ומי דומה לציפור? משוררים, שיש להם מוזה מכונפת, והם אומרים שירה מעצם טבעם, וכאן שניאור ז'קש, אחרי שהוא גילה שזה משורר שביקש נדבה, כאן הוא עושה את השלטה המשולשת עם הבורג, שעל זה מגיע לו 10 מתוך 10, פסקה השנייה כאן, וייתכן באמת, כי זה אני קרא בשירו להנגיד רבי שמואל, היה בן גבירול. הנה הוא מחזיר לנו לתמונה את אבן גבירול. והצדיק רבי שמואל, נגיד אלוהים, נדיב לב, מלבד כי יעניק לו מטובו, ויכבדנו עוד בשיר ידידות ותהילה, להקל מעל דודו המשע, כי נלחצו לבקש ממנו עזרה, ותהי בזאת להנגיד הצדקה, ולהמשורר הדל השואל, לא הייתה בוסת הפנים. שיופי, זה העברית שלו.
מה עם הסיום הבוטה של השיר? גם זה לא בעיה. אתה יגמור הנגיד את ההלל על דודו, ויאמר, כי זה דודו רק טוב הוא, ואיננו יכול להוציא כל דבר רע מפיו. ואם חרש ליבו רע כרגע, יתחרט משנהו, ואת אשר זמם רע בליבו, בל יעבור פיו. ומן הלב אל הפה, יהפוך את הרע לטוב. כמעט אמר עם לבבו לאמור רע, מיד נשמע לשונו גע. כלומר, גישה הנה, בוא אליי. מבין כל המלומדים של התקופה הזאת, היה רק אחד שהבין על מה השיר מדבר, זה היה שדל, שמואל דוד לוצאטו, הוא הבין את השיר, אבל מה שהוא הבין בכלל לא מצא חן בעיניו. הוא כותב בהקדמה שלו לספר שירי יהודה הלוי שהוא הוציא לאור, קרמולי הביא שיר קטן של צחוק וקלות ראש המיוחס לרבי שמואל הנגיד, ואמר שנעשה על נערה נלעגת לשון, ולא הבין כי לא הנערה הייתה עילגת, אלא האיש. כלומר, זה שיר אירוטי לא לנערה, אלא לנער, ואין רצוני להעתיק כאן את השיר הזה ולפרשו, שלא לערב חול בקודש. אם אתם שואלים למה לוצאטו יכול היה להבין את השיר הזה וכל האחרים לא, זה כי לוצאטו היה לו יתרון מולד, הוא היה איטלקי, כל האחרים היו אשכנזים, איטלקי זה יותר טוב מאשכנזי, זה כמעט ספרדי, וספרדי זה הכי טוב. וכראיה לזה שאשכנזים לא הבינו את השיר הזה, היש ועילג, אנחנו יכולים ללכת עוד יותר אחורה. כבר במאה ה-13 השיר הזה הגיע לאשכנז, הוא הותק בכתב יד עברי בגרמניה, באותיות גותיות, ארוכות כאלה, כמו שראינו קודם בפרשום של קרמולי. אלה כאן, רק אותיות עבריות. ובכותרת מעל השיר היה כתוב, אני לא עובד עליכם במילים האלה ממש, אלה שורות עשתה אשת הנגיד על בעלה שמגמגם בשפתיו. אבל גם בדורות שלנו, ולא רק בדורות אחרים, אנחנו יכולים לפשפש את השירה העברית בספרד. בדורות שלנו, עיקר הבעיה זה שהתפיסה שלנו היא עדיין רומנטית. קצת לא נוח לנו עם שירים שהם לא רומנטיים, כלומר שהם כותבים על המשתה האידיאלי ולא על איזה משתה חד פעמי, שהם כותבים על איזה אהוב אידיאלי או אהובה אידיאלית ולא על אהובה חד פעמית. אנחנו מבקשים את מה שחד פעמי, מה שרוטט, מה שמרגש, ובשירת ספרד הם ביקשו קודם כל את מה שיציב, מפואר וקבוע. קל לי להדגים את זה עם שיר אחר מאת שמואל הנגיד, שיר יין חורפי. דקה. מת אב ומת אלול ומת חומם, גם נאסף תשרי ומת עימם, באו ימי הקור ועתירוש אדם וקולו בכלי דמם, לכן ידידי, שוב אלי רעים, כל איש ואיש יעש אשר זמם, אמרו, חזה אבים בהגשימם, ושמע שמי מרום ברעימם, וראה כפור ולשון מדורה, זה ירד וזה יעל ויתרומם, הכפור יורד על החלון, האצבע החולה והמשכנה, קומה, שתי בקוש, ושוב ושתי בקד, ובליל וביומם. מה השיר הזה משפר לנו? הוא משפר לנו קודם כל את עצמו, הוא משפר לנו שהוא נורא יפה, שהוא עשוי היטב, שהוא כמו איזה תכשיט משובץ באבנים טובות. הוא משפר לנו חוץ מזה שהבפנים עדיף עליו החוץ, שלשבת ליד האח טוב מלשבת בשערה ובקור, שהחברה יותר טובה מהבדידות, ושהיין יותר טובה מהכל. מה שעשו עם השיר הזה בדורותינו, אתם יודעים. בא נתן יונתן, אדם סנטימנטלי, בלי הרבה חוש הומור,
אמר לקחת את הפתיחה היפה הזאת, מת אב ומת אלול ומת חומם, ובסוף סתם לשתות יין, אז הוא כתב המשך אחר, שנראה בערך ככה. נשארה גחלת עמומה של אהבת הקיץ הקדומה. אוי ובוי. תודה רבה.